כשחזרתי הביתה מבית החולים, אחרי שבישרו לי שיש לי שנה לחיות, לקחתי דף ממו צבעוני, צבעתי שלושת רבעי ממנו בשחור, וברבע הקטן שנשאר בצבע המקורי של הדף הזה, כתבתי לו הכל שחור ותליתי על המקרר עם מגנט. לאמא שלי יש סרטן. מבקשת רק תהי בריאה. ואני לא אחת שאוהבת לשמור סודות, אני גדלתי במשפחה עם סודות ונשבעתי שאני לא אגדל את הילדים שלי בסודות, והחלטתי שאני מספרת לילדים כבר באותו יום. אמרתי להם שאין לי שום כוונה למות, ואני אעשה הכל כדי לא למות. זה רק סרטן, זה לא מפריע. בדרך כלל גם לא כואב. זה רק קצת כואב, בפנים, עמוק בלב. כשהסרטן, לפני שהוא עוזב, לוקח איתו מכאן מישהו שאתה אוהב. והפגישה הראשונה עם הרופאה המקצועית, האונקולוגית, הייתה מאוד קשה, כי בישרו לי שיש לי בערך שנה לחיות, והחלטתי שאני לא אומרת לילדים את המשפט הזה. זה משהו שחשפתי פעם ראשונה לאחרונה, כי אמרתי, איך מישהו יכול להגיד כמה זמן נשאר לחיות? ושנית, אם נשארה לי רק שנה, אני רוצה שהיא תהיה הכי כיפית והכי מענה והכי טובה והכי שמחה. והנה, כבר עברו יותר מחמש שנים ואני עד פה. אז דרך אמא שלי גיליתי את עולם ההומור השחור, דרך אמא שלי למדתי בחיוך ובאופטימיות למכור, בגלל אמא שלי אני התחלתי לכתוב ובזכות אמא שלי למדתי את החיים לאהוב. הכנסנו מיד הומור שחור הביתה, עשינו מזה סצנות מצחיקות מאוד. היא כותבת שירה מדוברת והיא עשתה קטע של שירה מדוברת. אני ואמא שלי לא הולכות להקרנות בחורה של סרטים, כי זה מעלה אסוציאציות שליליות וזה קצת מס, אבל היי, דרך אמא שלי אני יכולה להשיג רס. ביקשתי לא להיות רגישים לידי, אפשר להגיד כל דבר, אפשר לכעוס, אפשר לבכות, אפשר לצחוק, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חיבר אותנו ביחד. אז לימדתי סדנאות תיאטרון ולימדתי בבימת הנוער ילדים בכיתות א', ב' וגן חובה, ושיחקתי בהצגות, ובעצם שלושה שבועות אחרי גילוי הסרטן היינו אמורים לעלות עם הצגה, שאני שוב משחקת בתפקיד ראשי, והודעתי לכולם שאני נכנסת לטיפולים ואני מבקשת לעצור את ההצגה, אני לא אוכל להשתתף. עם שני השחקנים הנוספים ששיחקו איתי והבמאי, שלושה שבועות לפני בחורה הסכימו לעצור את הכל והבטיחו לי שהם יחכו לי. בדיוק שנה אחרי עלינו עם הצגת הבחורה, וזה היה בעצם ככה איזושהי תנועת ניצחון או איזו שמחת ניצחון של הנה עשיתי את זה. שלא יידח בי לעולם ותחכי גם אם דלת נסגרה. והתחלתי להיפגש עם נשים מתמודדות עם סרטן ואמרתי בואו נעשה משהו כיפי ביחד, ובאמת הייתה לנו איזה פגישה אצלי בבית של כמה נשים למפגש חווייתי של למידה של יצירה, ובסוף המפגש פרסמתי פוסט בפייסבוק, פוסט תודה, כי הגיעה חברה ללמד אותנו, והפוסט קיבל 80 תגובות, 40 תגובות היו מנשים מתמודדות עם סרטן, איפה החוג הזה מתקיים, ובערך 40 נשים ששאלו, אפשר לבוא ללמד אתכם עוד דברים לעשות. וישבתי עם הבת שלי ואמרתי לה, תראה, אני לא יודעת מה לעשות עם זה. אז היא אמרה לי, אמא, בואי תפתחי קבוצה כזאת, זה בדיוק מה שאת רוצית. והדבר באמת קרה ב-25 ביוני 2014, אנחנו ממש עכשיו חוגגות 5 שנים. מקבוצה שהתחילה אצלי בבית, אנחנו היום 13 סניפים בכל הארץ, ועד סוף 2019 נהיה 20 סניפים. אנחנו קרוב ל-500 נשים שכל שבוע נפגשות לפעילות חווייתית, שמועברת על ידי מנחים ומרצים שמגיעים בהתנדבות לחלוטין. המקומות שמערכים אותנו לא גובים מאיתנו כסף, ואנשים לא משלמות עבור הפעילות, וקוראים שם ניסים. ואני כמעט לא מחמיצה אף פגישה, כי זה מקור כוח ומקור חיים והרבה שמחה והמון אהבה, המון נתינה. אני רואה אנשים שמגיעות עם התמודדות מאוד קשה עם הבשורה, ולאט לאט הן נפתחות ולאט לאט הן מתחילות לחייך ומוצאות הנאה בתקופה הזאת, וזה מדהים, זה מדהים לראות את התהליך שהן עוברות. הוקסמתי מהחום והאהבה שכולם שכל הבנות ירעיפו. אני אומרת שהשפע של הדברים שאני מקבלת מזה, זה לא משהו שאני יכולה ללכת איתו למכולת. גלי האהבה והערכה והתודה, ולמצוא לעצמי מקום ולעשות מעצמי מובילה של כזה דבר, זה דבר שהערך שלו לא יסולא בפז. אני קמה בבוקר עם שמחה והתרגשות, ואני הולכת לישון בערב עם שמחה והתרגשות.
אני עושה הכל בכדי להגיע למפגשים, שזה, אני לדעתי, זה דבר מדהים. פייסבוק הוא כלי עבודה נהדר עבורי. כל פעם שאנחנו מפרסמות, שאנחנו מחפשות מתנדבים להעביר לנו הרצאות, מיד אני מקבלת תגובות רבות. כשאני מפרסמת שנפתחים סניפים חדשים, מיד הם מתמלאים. נוצר שם חיבור מדהים בנשים שנותנות תמיכה ואהבה ועזרה לנשים שזקוקות לזה. זה בתקופה הזאת שאנחנו זקוקות לכל תמיכה ולכל עזרה, ולפעמים מישהו מבחוץ לא מבין אותנו. וזה עוזר מאוד, כי זה נותן לך להיפתח ולהוציא את את כל הדברים שמציקים לך. מדברים שם על ההצמדות לחיים, על השמחה שבחיים, על ההנאה שבחיים. הסדנאות שלנו לא קשורות בסרטן בכלל. זה סדנאות של מלאכת יד, של יצירה, של פנאי, של תנועה. אנחנו יוצאות לטיולים, אנחנו עושות מסיבות. אנחנו באמת באמת נהנות בתקופה הזאת. המפגשים האלה גרמו לנו, כמובן לי ולכל בנות הקבוצה, לשחרר, לדבר על הכל. ואין ממה לפחד. נכנסת לחול, וזה בדיוק 5 שנים לתאריך של אחים הראשון. יש פה משהו מיוחד שנותן לי איזושהי גאווה שלא מצאתי בשום דבר אחר שעשיתי עד היום. זה ממש מפעל חיים, מה שהיא עושה. הייתי מאוד די רוצה שהיא תקבל פרס ראוי, ועלה בדעתי להציע אותה להדליק משואה אפילו ביום העצמאות. הבחירה הזאת, לקעקע את המילה בריאה בכפל המשמעות שלה, גם בריאה, כי בראתי לעצמי מציאות חדשה, אני עושה דברים שלא עשיתי אף פעם, וכתוצאה מזה אני בריאה. אני ממש מעריצה אותה. אני רואה אותה, אם יש לי איזה קרחץ, אני מיד הכל נמחק. זה שאני בוחרת לצייר, זה שאני בוחרת לצלם, זה שאני בוחרת לעשות עוד דברים שלא קשורים לסדר היום של ההתמודדות עם הסרטן, בעצם אני כל יום בוראת משהו חדש, כל יום נוצר משהו חדש, כל יום יש שיר חדש, ציור חדש, צילום חדש. זה איזשהו כוח שמטעין אותי. סיימתי ליצור משהו, התוצאה משמחת אותי, וזה נותן לי כוח להמשיך ליצור. מבקשת רק תהי בריאה.